אז איך הייתה החתונה, מאמי? וואי, היה מטורף. אני עדיין גרועה מהחתונה. ואני לא רוצה לקום מהמיטה, אבל ברוך השם. טוב, אהבתי את זה שמשם, ורגשנו. מי שלא היה הפסיד. 10 ימים לפני החתונה, לא נפגשתי. ברגע ששבתי את ליסיקה וראיתי את זה פתאום, כמו נפתחו שערי שמיים, כאלה, פתאום אני רואה את הבעלי עוד רגע. ואנחנו עוד רגע נשואים, וזה כזה, אתם יודעים, זה מרגש. באמת לא פעם. הכנסתי אותה לחופה, לשיר, כתבנו והלחנו ביחד. היה לי חשוב להגיד את זה באמת מילה מילה בהשתוקקות, בהשתוקקות ממש, עד שבאמת הרגשתי שזה הרגע הנכון. אז באמת עשיתי את זה, אמרתי לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל! אנחנו ביחד, כל מה שאני רוצה עכשיו זה רק שנגיע לכם בריחוד, נכון? כן, אבל כמה מניעות יש, אין לכם מושג, מה קרה לנו כל הדרך? חיי, כל הדרך עצרו אותו, תן לי ברכה, אני לא יודע מה לעשות ואני מחזיק אותה, בוא איתי, בוא איתי, בוא איתי. זהו, הגיע, רגע. סוף סוף שתינו בחדר איחוד, איזה חיבוק, אני מרובה שלי. תודה שאת פה איתי, תודה שאת שתיתי תמיד באש ובמים, תודה שאת שלי, אני אוהב אותך מאוד. אז אחרי החדר איחוד, מגיע הקטע שכולם מקבלים את החתן באולם. בדרך כלל יש להקה שמקבלת אותו ועושה לו שמח, אבל הפעם... אבל לא, לא, גיל עלה על הכתפיים של אוריאל הספור, ופשוט התחיל לשיר ולשמח את כל העולם. ישר על הבמה. כי הבעלי, כל שלא יודע, עכשיו תגידו, הוא זמר. והדבר הכי חשוב שהיה לי לתת זה את הבמה שלו. היה לי מאוד מאוד חשוב שיסתכלו עליו, שידעו שהוא זמר, שידעו שיש לו קול של מלאך. ולכן היה לי חשוב לתת לו את הדרך הזה. זה באמת, אם יש משהו שאני מאושרת, זה שלא לקחתי זמר ובחרתי בבעלי. ברוך השם. אני אוהב אותך. כמובן, זה הלהקה שלי, אנחנו עושים את הזוות עוד לפני, כתבנו שיר מיוחד. הנה זה בא, עליתי לבמה, רוצה לראות כולם כפיים, יאללה מסיבה. קדימה הגענו, כולנו נרגשים, חתן קלה ויאללה ריקודים, חתונת השנה, הנה זה בא, גיל ואבישג ויאללה מסיבה, נישא כולנו ידיים לשמיים, קדימה נרים כוסית לחיים. דווקא עכשיו כשיש מלחמה, דווקא עכשיו קבענו חתונה, החלפנו אולמות, אכלנו סרטים, העיקר שחתונה אף פעם לא דוחים, חתונת השנה, הנה זה בא, גיל ואבישג ויאללה מסיבה, נישא כולנו ידיים לשמיים, קדימה נרים כוסית לחיים. מצווה גדולה להיות תמיד בשמחה, נשמח בכל הכוח, נשחרר כל דאגה, מחיאות כפיים, שירים וריקודים, בכל הכוח נמתיק את הדינים, חתונת השנה, הנה זה בא, גיל ואבישג ילדים השנה, נישא כולנו ידיים לשמיים, קדימה נרים כוסית לחיים. עד שנפתג די-ג'יי וצלם, הנשמה כבר אז יאללה לאולם, קדימה הגענו לרגע הגדול, תודה רבה לך השם יתברך על הכל. חתונת השנה, הנה זה בא, גיל ואבישג ויאללה מסיבה, נישא כולנו ידיים לשמיים, קדימה נרים כוסית לחיים. חתונת השנה, הנה זה בא, גיל ואבישג ילדים השנה, נישא
בעזרת השם, אנחנו מאוד מקווים שגם השיר הזה יצא בהקדם האפשרי, ויהיה להיט של כל חתונה עכשיו שקורית בעזרת השם. כן. כולם אומרים לי, אתה החתן, אתה צריך לרקוד איתנו, אנחנו נשיר. אבל לא. הם לא מבינים שחלק מההנאה שלי של הביטוי זה פשוט לעלות על הבמה ולשיר, ואין דבר יותר כיף מזה. אני כבר חולם להגיע לבמות גדולות, לקיסריה, ולהביא את הקול שלי, להביא את הלב שלי, להביא את האור שלי. ובעזרת השם, זה עוד יגיע, אנחנו על זה חזק. יש לי שירים ביוטיוב, יש לי את האהובה של חיי עם יותר ממיליון צפיות, יש לי עוד שירים עם הדר בצפיות. אנחנו נשמח שתלכו לשם, שתסתכלו. כן. אנחנו יכולים לדבר עד מחרתיים, אבל בפועל, המעשי והמצוי אני אוהב אתכם מאוד, וכל צפייה שלכם, כל אהבה שלכם במוזיקה שלי עושה לי טוב, באמת. באמת שעושה לי טוב. אחרי זה הגיע הדי-ג'י יהודה מור, אלוף האלופים, הקפיץ אותנו לגמרי. תעשו הרבה מלך על כפיים, גילה שם! גמר ישראל! גמר ישראל! ועשה לנו הפתעה. פתאום, בלי להגיד בכלל. אני לא תכננתי שיהיה ריקוד סלו בחתונה שלי. לא תכננתי. כי מצד שני, מצד אחד אני שומרת כאילו עיניים, מצד שני אני... לא תכננתי בכלל. אבל בסדר, עשינו את זה עדין. באיזשהו רגע, חברה שלה אומרת, בוא תחטוף את אבישג, שתרקוד איתה ביחד. טוב, אני לוקח אותה איתי על הבמה. פתאום, יהודה מור, הדי-ג'יי, שם לנו את השיר, האהובה של חיי. ונותנים לי מיקרופון ואומרים לי, תשיר לה את זה, וואי. ואני תוך כדי זה מחבק אותה עם שמלת קלה, ואין לך מושג איזה התרגשות. אם אתה אחת שלי, איפה אתה? הוא עושה שמח, שומרת נגיעה, ואנחנו שרים לה, היא שומרת נגיעה, ואנחנו באמת נוגעים, היא כבר מותר לנו לגעת. יואו, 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 כבוד!
שיטה שזה אנחנו שתמיד תמיד נועדנו כמה ילדים את כבר רוצה רוצנו כבר לשם הדלתי אהבה מיום ליום לרע תמי חיבור בבקשה אחר כך יהודה מורדיג'וי מסתבר שהוא גם נגן כינור, הוא ניגן לנו בכינור כל כך יפה ושם לנו קרח יבש ועשן ווואו וואו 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 הזמן טס כשנהנים וכבר עוד רגע כבר רוצים כבר לסיים את האירוע וצריך לעשות ברכת המזון ושבע ברכות ועוד לא עשיתי תפילת ערבית ואז אני קולל שגם לא אכלנו לחם, ואז אני אומר לאבישג, עכשיו אנחנו עושים הכל ואוכלים לחם כדי שנוכל לעשות ברכת המזון. ואנחנו אוכלים תוך 5 דקות ומלחיצים אותנו, בואו לשבע ברכות, דופקים לנו בדלת של החדר איחוד. אני לוקח את המיקרופון, ואז אני אומר לכולם, מים אחרונים חובה, נברך אלוהינו שהשמחה במעונו, שאכלנו משלו ובטובו הגדול, תמיד חיינו ועושים ברכת המזון, ואני בתוך כדי עצימת עיניים בהשתוקקות מברך את כל השם הברכות, שהכל מראה לכבודו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם זהות אבריתו. ותקינו ממנו בניין עד היד שזאת עצת מביאה לילדים. ברוך אתה, אדוני, יוצר האדם. וברכה על ירושלים, שההכרה ירושלים היא תשמח, ובית המקדש ייבנה, והילדים שלה יבואו לירושלים. סוף תסיס את הגיע ההכרה וכיבוץ פניה, לתוכך במילה בחזבה. ברוך אתה, אדוני, לשמח ציון מבניה. ואז אחרי זה את הברכה של שמח ושמח לאים ארוכים כשמח שפיתך בגנד ובגנד ברוך אתה אדוני משמח אתם בקלה שהשם נדבך משמח אותנו כמו ששימח את אדם וחווה ואז הברכה האחרונה שמסכמת ברוך אתה אדוני לא ילמח בעולם שבר חסון ושמחה חתן וחלה גילה גילה וקצה וחיפה אפה ואפה ושלום מירות נהנה אדוני אלוהינו מורי שמח ולגעים אותם בחוצות ירושלים כל ססון וכל שמחה כל חצה וכל קלה כל מצעלות חתנים ואז ברכה אחרונה לגפן ואז אני ישר מבינך בורא פרי הגפן וישר תפילת ערבית והוא רחום וברחו והכל איזה התרגשות תודה השם נתבח על הרגע הזה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ורפא הגפן אני ממש
ממש אוהב את השבע ברכות, זה עושה לי כל כך טוב, האמת שרציתי גם להגיד את כל השבע ברכות בחופה, אבל הרב מסדר קידושין אמר שנהוג שאני אתן את זה לאחרים. אז בחופה נתתי את הברכה הראשונה כמובן למי? לאח שלך מתן! שהכל ברא לכבודו. אמן! הברכה השנייה מי בירך? מי? סבא שלי, סבא אריה. עזרו לו לעלות את כל החופה, והוא הגיע ונתן ברכה. נכון, נכון. ברוך אתה אדוני, אדם. אמן, יישר כוח סבא. את זוכרת מי בירך את שאר הברכות? קובי. נכון. דוד שלי. משמח ציון בבניה. דודה שלי, יש דוד שהוא גם עלה לבמה. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, משמח חתן וכלה. חברים שלי גם עלו. ברוך אתה אדוני, ברוך הוא, ברוך שמו, יוצר אדם. אמן. ברוך אתה אדוני, משמח חתן התלית הזאת שאתם רואים עליי, אחת התליתות הכי יפות שיש בעולם. אני זוכר איך בירכתי עליה שהחיינו בכל כך השתוקקות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. תלית מטורפת. מאיפה התלית הזאת אתם שואלים? אשתי האהובה, עם הלב הטוב שלה, קטה לי את היופי הזה. עם פתיל תכלת אמיתי של חילזון אמיתי. כמה עלתה התלית? המון. אבל מה זה משנה הכסף? העיקר שהיא מוגדרת, יש לה פתיל תכלת, וגם היא הכי הכי קשרה שיש. זה הכי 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 הכי. איך, אני זוכר איזה כיף היה להתעטף בתלית הזאת. תלית של ברכה. ושתבינו, עד לפני החתונה, היה לי קשה עם תליתות. התנהגתי כמו אשכנזים בעניין הזה, כמו שבהרבה דברים. והסתמכתי על התלית הקטנה שעליי. ברוך השם. ועכשיו התחתנתי, זכיתי לתלית. ברוך השם. ומיד אחרי זה אנחנו כבר נוסעים. סוף סוף אנחנו לבד נוסעים לבית מלון. סוף סוף, אחרי כל כך הרבה זמן שלא היינו ביחד. איך היה הכניסה לבית מלון הראשונה, מאמי? וואי, זה כזה, מאמי, תעזור לי להוריד את הסמלה. רציתי להוריד אותה. אמרתי, אני לא יכולה, אני מרגישה כאילו זה שלה, היא ניילון. כי באמת, זה קשה להיות עם סמלה, אני כאילו, הכל היה כאן צמוד. ופשוט לא אכלתי יותר, אני אוהבת משוחרר, אני אוהבת בגדים חפיף, משוחררים. אחרת אני מתעצבנת, זה לא טוב לי. אחרי כל כך הרבה זמן שאני לא אכלתי לגעת בה, פתאום אני יכול להוריד לך את הסמלה. אני יכול להוריד לי את הסמלה, יכול לחבק אותי פתאום. יכול להיות איתך באותה מיטה, הכל בסדר. הכל טוב, מותר, מצווה. כי ברוך השם, איזה זכות זה. תודה, תודה שיש לי אותך, תודה. אני אוהב אותך מאוד, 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 מאוד. טוב, אנחנו ישנו בבית מלון. אז קמים יום למחרת, ואז אוי, אבישק צריכה לשים כיסוי ראש. איך היה לך כיסוי ראש פעם ראשונה? וואי, זה היה לי סופר מוזר, זה נפל לי מהראש. עכשיו אני קצת יותר בקיאה, אבל... צדיקה שלי! אני כל כך גאה שאשתי שמה כיסוי ראש, אני כל כך גאה בזה, אני תמיד רציתי מישהי עם כיסוי ראש מלא. אבל אנחנו סיכמנו בינינו שאם זה קשה לי, אני מורידה לי חצי. נכון, נכון. אני מקבל אותו בכל מצב, אבל אני גאה בך מאוד, שאתה יודעים. זה באמת קשה, אבל אני משליחה על השם, והשם יעזור לי ויהיה בעזרי. אני זוכר איך יום אחרי החתונה, וחתן פטור מקריאת שמע, אבל אני לא היה אכפת לי. אתה צדיק. הלוואי, אומן, הלוואי, ואני אזכה להיות צדיק. אני התעטפתי בתלית, אני הנחתי את התפילין, ואמרתי קריאת שמע בזמן, בהשתוקקות. אז אחרי 30 שנה,
להניח תלית, כי התחתנתי. תלית חדשה, שהנסיכה שלי קנתה לי עם פציל תכלת. איזה התרגשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. מה יקר חסדך אלוהים ובני אדם בצל כנפיך יחסיון ערביון מדשן ביתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. אז אומרים שחתן פטור מקריאת שמע כל השבוע. והנה, שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, אחד. ועכשיו יש לי פה תפילין של רבנו תם. רבי נחמן אומר שאי אפשר לנצח את היצר הרע לגמרי, אם לא שמים כל יום גם רש"י וגם רבנו תם. הוא אומר שכבר מגיל 13 מבר מצווה צריך לשים את רבנו תם, ואני שמתי כובע שם. אבל אני עכשיו, אני כבר נשוי, זה לא צחוק, מהיום. אם אני לא הנחתי רבנו תם, נסיכה שלי תזרוק עליי ביצים עד שאני אניח. שלא יעבור על היום בלי רש"י ורבנו תם ביחד. ועדיף על הבוקר. גילוש, תפילין של רש"י. גילוש, תפילין של רבנו תם. גילוש, תנצח את היצר הרע לגמרי. גילוש, איזה חתיך אתה עם הטלית קצת. הנה, לבואי שאני אזכה להתקרב להשם יתברך כל הזמן. גילוש, אני אוהבת אותך. גילוש, איזה כיף שאתה רק שלי. גילוש, איזה כיף לי לגור איתך. גילוש, אני מתה עליך לגמרי. וואלה, בגילוש ולא מעלים. וואי, איזה ארוחת בוקר טעימה היה בבית מלון. אבוקדו, חביתות, ממרח זיתים, סלטים, גבינות, דגים. מה לא היה? וואי, איזה שפע, תודה השם נדבך על השפע הזה, לחם מחמצת. וואי, איזה אוכל טעים, ברוך השם. אותו ערב עשו לנו שבע ברכות אצל... קובי. דוד שלה, כן. היה ממש מטורף, שניצלים, חזה עוף, מוזיקה טובה, אפילו אבא שלי הגיע, דברי תורה, היה מטורף, היה אש. עשינו יום אחרי זה שבע ברכות אצל ההורים שלה, ומיד אחרי זה נסענו סוף סוף לבית החדש. לבית שלנו, לבית שלנו! אז תודה שהייתם איתנו בכל הסרט של החתונה הזה, וליוויתם אותנו בכל החתונה, ביום המאושר ביותר בחיינו. חיים שלי. אופה שלי. אנחנו החלטנו להמשיך את הסרטים של החתונה לסדרה שנקראת עושים חיים עם גיל ואבישג אשר. בקרוב פרק ג' האולפן. ביי.